הלו גרליז, ובואו לעשות איתי כזה ולוג של יום בחיי בחופשת הפסח. אז אני קמתי, אנחנו שוהים בחופשת הפסח אצל סבא וסבתא שלי, אז זה לא החדר שלי. אני התארגנתי, התלבשתי, שמתי תכשיטים, ואז אני ירדתי למטה לאכול חביתה ולחמניות. הלחמניות מן הסתם כשרות לפסח. By the way, look at this bag, כאילו literally from Shein. אחר כך דודה שלי, אמא שלי ואני נסענו לקניון הזהב לעשות כזה קצת שופינג, נכנסנו לכמה חנויות, נכנסנו ל-24/7 וקניתי את החצאית הזאת ואת הטופ הזה, גם לללין, ואז הלכנו לזויה, שזה סניף חדש וקרוב שהיה שם, והאמת שהפעם לא מצאתי כלום, וזה די מוזר כי בדרך כלל אני מוצאת. אחר כך אכלנו צהריים, אני שנצתי, כי זה כאילו חובה, אני קמתי, עשיתי שיעורי בית במחשבים, ואז התארגנתי לצאת לקולנוע עם אבא שלי ואחים שלי. קודם כל, זה היה סינמה סטיבי שנדבר, כמה הרצפה יפה כאן, אני פשוט אובססיבית לזה. קניתי פיוסטי כי זה פשוט חובה. ראינו את הסרט גוט, סרט לילדים, אבל אני עדיין אהבתי אותו, זה סרט טוב. אחר כך החלטתי ללכת לקיקרו, לקנות לעצמי כזה ליפגלוס למתנה לחג, ואז היה מבצע על השני 25% הנחה, אז קניתי בסוף שניים, את שני אלה מהממים, ואז זהו, הלכתי לישון, ביי.